אנחנו 5 ימים אחרי אירוע רצחני, אכזרי ומפתיע. הטבח של מחבלי חמאס הרצחניים, חיות האדם, בילדינו, נשותינו, אנשינו, הוא חייתי, הוא לא אנושי. צה"ל נלחם בטרוריסטים חסרי רחמים, שביצעו מעשים שלא ניתן להעלות על הדעת. בכל מקום שיש בו אנשים, בכל מקום שקיימת בו אנושות. על המתקפה המתועבת הזו החליט יחיא סינואר, הריבון ברצועת עזה, ולכן הוא וכל המערכת שתחתיו הם בני מוות. אנחנו נתקוף אותם, אנחנו נפרק אותם, נפרק את המערכת שלהם. צה"ל תחת פיקודי מבין את גודל השעה ואת גודל המשימה המוטלת על כתפינו. צה"ל אחראי לביטחון המדינה ואזרחיה, ובשבת בבוקר בעוטף עזה לא עמדנו בזה. אנחנו נלמד, נתחקר, אבל עכשיו זו עת למלחמה. בשעות הקשות האלה אני רוצה שתדעו, צה"ל כאן, כוח המגן של מדינת ישראל, בכל עוצמתו, יכולותיו, ובעיקר אנשיו הנפלאים. אני מאוד גאה לעמוד בראשם של מפקדים וחיילים הנכונים להילחם בחירוף נפש ובנחישות. ביניהם אלפים רבים של חיילים וחיילות במילואים שעזבו הכל ברגע אחד והגיעו כדי להילחם, כדי להגן על הבית. הייתי בשטח, ראיתי את הזוועות, ראיתי את התמונות, שוחחתי עם מפקדים ולוחמים שלחמו בשטח. לצד הזוועות של האויב מתגלים גם מעשי גבורה של האזרחים, החיילים ואנשי כוחות הביטחון וההצלה שלנו. הם לקחו את מה שהיה להם ויצאו להילחם קדימה ולעצור את המתקפה הזו, כשלעיניהם רק דבר אחד, להציל חיים. מחיר המלחמה כבד וקשה. אני משתתף מעומק הלב בצערן של המשפחות השכולות שאיבדו את היקר להן מכל. אנחנו נעשה הכל כדי להשיב את החטופים חזרה הביתה. רוח הלחימה של צה"ל מכה במלוא עוצמתה את עזה, ואנחנו לא נעצור כאן. יש בה החלטיות, יש בה זעם. במהלך תקיפות רחב אנחנו הורגים מחבלים רבים, מפקדים רבים, משמידים ומחריבים תשתיות טרור שתמכו את הפשע הנורא הזה, האכזרי הזה. עזה לא תיראה אותו הדבר. אנחנו נגיע למצב בו מי שהנהיג את עזה יוכה קשה, נפרק אותו. ומי שישאר שם יבין היטב שדבר כזה לא עושים למדינת ישראל. זה ייקח זמן ונדרש לגלות אורך רוח. טוב שהלכידות והרעות איתנו כאן ביחד. אנחנו נכה מכה ניצחת באויבים שלנו. זאת המשימה שלנו היום, ואנחנו נחושים מאוד להשיג אותה.